יאללה. זה פלונדר של 12 קילו. 12 קילו בצק, אוקיי. 10 קילו בצק ו2 קילו מרגרינה מקופל עליו. במיקסר ביחד? לא. לא. זה בנפרד, כדור בבצק, כן. 10 קילו. 2 קילו מרגרינה. 2 קילו מרגרינה, אני עושה קיפול. ו9 פעמים אני עושה קיפולים. יענו מה, עכשיו יש בתוך הבצק הזה גוש מרגרינה? 2 קילו? אתה רואה? אני לא רואה את המרגרינה, לא, לפי הקיפולים שעשיתי לפני. בסדר. הבצק שמרים, עכשיו, זה תמיד שיהיה לי בצק מיום לפני. להשאיר אותו לילה במקרר? כן, אני יכול לעבוד בבצק חדש, אבל קשה. יותר טוב, אוקיי. קשה, אבל הבצק צריך לנוע 24 שעות. אחרי הקיבולים ואחרי הכל. בסדר. אני לא יודע אם יש לו משטחת יותר גדולה מזו. המשטחת הזו זה 7 קילו. יש לו 20. אני מעודד אותו. עכשיו הגענו למשהו הכי חשוב. פה תמיד אני מחזיר בצק שיהיה לי הרבה. עכשיו, זה